אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפולאוט שלטר. אז אם אני לא טועה, בפרק שעבר, לקראת סוף הפרק או משהו כזה, אמרתי לכם שבפרק של היום הולך להיות לי בסביבות ה-80,000 קאפס, אם אני לא טועה. עכשיו, אני עדיין לא נמצא ב-80,000 קאפס, אני כרגע ב-75. ואם אתם זוכרים, בסוף הפרק שעבר היה לי בערך 48 ומשהו אלף קאפס, ויחסית השגתי הרבה מאוד קאפס מחוץ למצלמה. עכשיו, אנחנו נכניס רגע את כל האנשים שצריכים להיכנס לי לוולט. יש לי, נראה לי כמה, שתי קבוצות של אנשים? שלושה קבוצות של אנשים שצריכים להיכנס לוולט. וכשהם ייכנסו לוולט חברים, אז כבר יהיה לי 80,000, כמו שהבטחתי. ובפרק של היום אנחנו נעשה גם משימה וגם אני מקווה שישאר לי זמן טיפה לפתח את הוולט. לפני שאנחנו נעשה את כל הדבר הזה, אני רוצה רגע לפתוח קופסה, כי אני ממש מסוקרן לראות מה יש לנו בקופסה הזאת ובעצם מה נוכל לקבל. וכפי שאני רואה, אני גם לא יכול לעשות את זה, כי יש לי יותר מדי אנשים שמחכים לי ככה פה באזור של ההמתנה בשביל להיכנס לוולט. אז אנחנו צריכים קודם כל לנקות את האזור, ואני חושב שאנחנו קודם כל נכניס את כל האנשים האלה שרוצים להיכנס מהקבוצה שלי, כאילו. למשל, הקבוצה הזאת תיכנס לי עם 9,000 קאפס, כבר אנחנו נעמוד על 80,000, שזה הזוי. בוא נעשה רגע קולקט. קיבלנו רסיפי. קיבלנו עוד הפעם רסיפי, זה בעצם דופליקייט, אז זה פשוט נותן לי כסף במקום הרסיפי עצמו. ואומי גודנס חברים, אנחנו עומדים על 87,000 קאפס. ואנחנו עוד לא סיימנו חברים, עוד לא סיימנו, חכו. מכאן אנחנו ננסה להכניס עוד קבוצה של אנשים, אני רואה שאני לא יכול. ויש לי אפילו שתי וולטק לקבל, כאילו להפעיל אותם. הזוי. אני אצטרך פשוט לבטל פה כל מיני דברים, כי אין לי מקום. למזלי אני חושב שאני לא צריך למחוק הרבה דברים, כי no junk. מה זה היה בדיוק? לא יודע, זה אמר לי משהו. כי עשיתי ריסייקל? בטעות עשיתי ריסייקל חברים, במקום למכור את זה. לא יודע למה לחצתי על ריסייקל, בחיים לא עשיתי את הדבר הזה. בואו קודם כל נעיף קצת מהדברים שיש לי כאן, רק בשביל להכניס את האנשים האלה. לא רוצה יותר מדי להתעכב על כל המחסן שלי, אני מעדיף לעשות את זה כבר מחוץ למצלמה. אוקיי, אלה כבר יכולים להיכנס. אלה עדיין לא יכולים להיכנס. גם פתחתי איזושהי משימה בסטים, ב-achievements, משהו עם survivalist, אני לא יודע בדיוק מה זה עושה, אני אקרא מה זה בדיוק עסקתי, או מה עשיתי אותה נכון בשביל לקבל את זה. אני כבר אבדוק את זה אחר כך, זה לא משנה. מה קורה פה עם ה... Oh my goodness. מה קורה פה עם האש בוולט שלי? אף אחד לא יכול לכבות את זה כי לא היה שם אף אחד בחדר. אני מקווה שאלה יצליחו לכבות, אבל מה שכן, החיים שלהם יורדים בקצב מפחיד. ניתן להם רגע חיים, או שבעצם, את האמת כבר אין כל כך טעם. כן, האש קצת התפשטה בכמה חדרים, כזה בו זמנית, אבל לא נורא, אני חושב שהם יעמדו בטאסק הזה. נראה לי שאני אשאיר אותם לעסוק בדבר הזה, כי אין לי טעם להשגיח עליהם, אני רואה שהם יעמדו בדבר, אז אנחנו בסדר גמור עם זה. עכשיו, במקום למכור את כל או חלק מהדברים שיש לי, אני חושב שאני פשוט אלך לכאן ואני אמכור את זה. אם אני נגיד אלחץ על כל אלה, נגיד ככה, sell common items, אני לא רוצה רגע להסתכן, כי אני לא רוצה שהוא בטעות ימחוק לי את הנשקים האלה. אז נשאר לי בעצם רק להכניס את הקבוצה הזאתי. עכשיו, אני שמתי לב שאין לי אף מהקבוצות
פר אנשים, אף אחד אין לו משימה פעילה, וזה נראה לי שזה הזדמנות טובה חברים בפרק של היום להתעסק אך ורק בפיתוח של הוולט, למרות שאני יכול לבזבז גם ניוקה קולה בשביל לעשות את המשימות, אבל אני מעדיף לא לעשות את זה, כי אני פשוט מפחד שאני לא אספיק לעשות גם את המשימה וגם לפתח את הוולט. ויותר נראה לי כרגע חשוב לי ספציפית לפרק של היום זה אך ורק לפתח את הוולט. טוב, אז בואו נעבור לפתיחת הקופסאות חברים. נפתח את הקופסה הראשונה, נראה מה קיבלנו. 100 קאפס, שוול, שוול כחול, נשק כחול, 59, לא מעניין. ומה זה? אאוטפיט, זה לא מה שהיה לי כבר? הבגד הזה, אני חושב שכבר היה לי את הבגד הזה. זה לא כזה חדש. 2 עד 4, עוד הפעם שוול, מה יש עם השוולים האלה? קאפס, מים. ג'וזף דוקיין, או איך שלא להגות את, את השם המשפחה שלו, אבל אתם שמתם לב שיש לו אוזניים של אלף? אני לא יודע, אני פעם ראשונה רואה בן אדם פה במשחק עם אוזניים של אלף. יכול להיות שהיה בכללי עוד כאלה בעבר, הייתי שם לב אם היה עוד מישהו עם אוזניים של אלף. זה נראה לי פעם ראשונה שאני רואה בן אדם עם אוזניים של אלף, אני לא יודע מה בדיוק הסיפור שלו. אבל אוקיי, סבבה לגמרי. עכשיו, הוא טוב... הוא טוב באינדיורנס, ואינדיורנס זה טוב לנו לחדר הזה. שאגב, חסר לי פה אנשים. לא חסר לי אנשים, האנשים שאמורים לבוא לחדר הזה, אני שמתי אותם לאימון, שאגב נראה לי מרביתם כבר סיימו להתאמן, אני רואה שהרבה מהאנשים פה יש להם כבר מקס בלבלים שאני צריך להעביר אותם לחדרים, אבל פשוט אני רוצה לעשות את זה מחוץ למצלמה כי זה משעמם לראות את זה. אז בינתיים חברים, בואו ניקח זמנית אותו ונשים אותו בחדר הזה, אחר כך מקסימום אני אשנה אם צריך. בגלל שיש לי הרבה מאוד כסף חברים, אני חושב שהגיע הזמן קצת לבנות עוד מחסנים, ובכללי אני רוצה לבנות עוד מלא מעליות וכאלה, טיפה לרדת עוד למטה. לא יודע כמה זה יעלה לי התענוג הזה, אבל אנחנו נבדוק את זה עכשיו. ייקח לי 1,000 בשביל לבנות נראה לי כל מעלית. כן, זה ממשיך לעלות, אז יהיה לי בסופו של דבר זה יעלה לי ים של כסף, אבל אוקיי, בסדר. בואו קודם כל נלך לקטע פה של הסטוריג' ואנחנו נבנה קצת יותר סטוריג' ואנחנו נשדרג את זה. בואו נשדרג את זה אפילו עוד אחד, אני לא כזה מתקמצן הפעם. בואו נראה רק שכל אלה משודרגים. כל אלה אמורים להיות משודרגים, אולי פספסתי פה אחד או שתיים, למרות שכמעט בטוח שלא. כן, נראה לי שכל הסטוריג' האלה משודרגים, אז אין טעם להתעכב גם על הדבר הזה. עכשיו, אם אני לא טועה, אני חושב שכן, עכשיו אני כבר יכול להכניס אותם לוולט, אז בואו נכניס אותם. קיבלנו רסיפי של סקופט אינסטיטוט פיסטול, 12-17. האמת, לא גרוע כזה. רסיפי חדש. חדר עם מצלמה משהו, אני חושב שזה חדר... תנו לי שנייה רגע לבדוק, אני לא יודע באיזה חדר אמור להיות מצלמה. אני לא זוכר באיזה חדר ראיתי מצלמה. זה בחדר הזה אולי. אוקיי, סקין לחדר הזה דווקא יהיה נחמד. לחדר של הפרספשן, במידה וזה נכון. כי עד עכשיו כל הסקינים שקיבלתי זה למשל לחדר אוכל שאני לא משתמש בו כבר, כי יש לי את הגארדן. אם יהיה לי סקין לגארדן זה יהיה ממש מדהים, אבל נראה מה קורה עם זה. אגב, לא שמתי לב, אבל קפצתי ל-51 ניוקה קולה, שזה פסיכופתי לגמרי. הייתי כמה? ב-48 בתחילת הפרק? שזה מטורף. בואו נראה רגע אם האלה יעמדו פה בהתקפה. כמעט בטוח שכן. זאתי כבר מתה. זאתי מתה.
גם זאת התעמוד, היא לא תצליח לעבור אותם. שהם קיבלו יחסית הרבה דמג' אבל אנחנו סבבה לגמרי עם זה. אני חושב שמכאן אנחנו נעבור לבנות אולי... יש לי פה הרבה אנשים שאימנתי אותם לסטרנגף, לכוח כאילו, ואני חושב שהייתי אמור לבנות חדר חשמל בשלב כזה או אחר, למרות שמבחינת הסטטים פה אני לא כזה צריך, אבל נראה לי שאנחנו נעשה את זה כי הם סתם פה באימון. אנחנו נעבור כאן לניוקליאר ריאקטור. זה עכשיו יעלה לי הרבה כסף. אם אני לא טועה זה ייקח לי כמעט את כל הכסף. אבל זה יהיה סבבה לגמרי. חשבתי על משהו אחר אפילו. אני יכול אפילו לא לשדרג לגמרי ופשוט לבנות מלא חדרים. ואז לאט לאט עם הזמן לשדרג אותם. כי אני פשוט מת לראות את כל הוולט שלי חברים בנוי לגמרי עד הסוף עד למטה. ואנחנו יחסית קרובים לזה, אבל כמובן שזה ייקח עוד הרבה זמן עד שנגיע לזה. עכשיו מה שמצחיק, אני רשמתי בערוץ היוטיוב, רשמתי פוסט ושאלתי אתכם כמה אתם חושבים שהסדרה הזאת תימשך, כאילו לכמה פרקים. עכשיו לצורך ככה השוואה, הפרק של היום זה כבר פרק כמה? 64 אם אני לא טועה. ורשמתי ככה לראות מה אתם חושבים, כמה זמן ייקח לי, כאילו, מתי אני אסיים את הסדרה. ורשמתי, נראה לי 100 פרקים, 80 פרקים, ו-1000 פרקים, משהו כזה. מה שהכי מצחיק, כשרשמתי את ה-1000 פרקים, אז רשמתי את זה, או, רגע, הבחור שקורקד, הבחור שקורקד. אבל לא נתן לי קאפס, סליחה, לא נתן לי ניוקה קולה, נתן לי קאפס, שזה גם סבבה, אבל... אני מעדיף את הניוקה קולה, זה יותר... זה יותר משמעותי בשבילי. אז כמו שאני אומר חברים, אני... רשמתי את ה-1000 קאפס... סליחה, רשמתי את ה-1000... 1000 סרטונים, רק בשביל הצחוק. אני בטוח שה... מה זה בטוח? אני יודע ב-100% שהסדרה הזאת לא תגיע ל-1000 פרקים. רשמתי את זה בשביל הצחוק, בשביל כזה לראות מי באמת ילחץ על זה. ומה שמוזר שהרבה מאוד אנשים לחצו על 1000. אני לא יודע אם גם הם צחקו איתי ביחד ולחצו על זה, או שהם באמת היו רציניים. אני לא יודע. אבל... אני כמעט בטוח שאנחנו נגיע... ל-100 פרקים. אני כמעט בטוח. אם זה כבר 60, ויש לי עוד הרבה דברים לעשות כאן. אני כמעט בטוח שאנחנו נגיע ל-100 פרקים, אולי נעצור ב-95, כזה באזור נראה. אבל זה כמעט בטוח יהיה יותר מ-80 פרקים, זה... ככה אני רואה את זה לפחות. אוקיי, זה סתם, רציתי פשוט לדבר על זה כי זה היה מצחיק להגיד שהרבה אנשים לחצו על 1000 כי... לא יודע למה. בכל מקרה חברים, אם יש לי כבר את הגרדן הזה שהתחלתי לבנות אותו, אז בואו נסיים אותו. זה סתם מציק לי, שלא בניתי את זה עד הסוף. הנה, כאן זה ממש מגניב. אני מתפתה לבנות פה מעליות עד הסוף. אני לא יודע למה, אבל אני פשוט רוצה לעשות את זה. אני יודע שזה בזבוז עצום של כסף, שכרגע לא אעשה שום דבר. אבל אני פשוט הייתי חייב לעשות את זה, לא יודע. יש לי פה כמה אנשים שאני יכול להעביר אותם ישר לפה, שלא חשבתי על זה בכלל. יש לי גם את הבפוצ'יק הזה. לא יודע אם נשאר לי מקום. כן, נשאר לי מקום, יש לי עוד שני אנשים שאני יכול להכניס. אז בואו ניקח אותו. כי אתם מבינים, הוא פשוט כבר מוכן. הסטרינג שלו והאג'יליטי שלו במקסימום. זאתי יכולה ללכת לחדר של האינדיורנס, כלומר לכאן, לחדר של הניוקה קולה בטלר. או בוטלר. נראה לי קוראים לזה בוטלר, אני לא יודע למה אני קורא לזה בטלר. בטלר אגב באנגלית זה משרת. אז כאילו לא יודע למה אני אומר את זה. בכל מקרה, אז בואו נזרוק אותה ישר לכאן.
אז חשבתי הוא מרביץ למשהו. הבחור שכזה מוזר לי, חברים. אני כמעט בטוח שזה בן אדם הראשון שיש לי בוולצ'ו עם אוזניים של אלף. אחרת הייתי פשוט שם לב. אני חייב פשוט להגיד את זה. בואו נוריד עוד מישהו מכאן לכאן, ונראה לי שזה יסגור את הדיל, כמו שאומרים. רגע, לא הבנתי למה אין את הסימן של הבנייה. לרגע התחלתי לאכול תסביך, כי חשבתי שאני לא יכול לבנות יותר חדרים, ולא ראיתי שיש לי איזה חדר שעולה באש, כי אני גם לא שמעתי שיש התראה לזה, אז... לרגע נלחצתי, אמרתי, מה? נגמרו לי כל הזה, כל החדרים כאלה. אבל תראו איזה הזוי. אני בונה ובונה בפרק של היום, והכסף ממשיך לעלות. היינו ב-25,000, עלינו כבר לכמעט 30. הנה, תראו, הכסף פשוט עולה ועולה. וזה מה שאני אומר, שככל שאנחנו משחקים יותר, זה נהיה יותר קל להשיג כסף, כי יש לי יותר אנשים שעובדים בוולט, ויש לי גם אנשים שאני מן הסתם מאמן את הלק שלהם, וככה זה בעצם נותן לי יותר כסף. הנה, כפי שאתם רואים, אנחנו כמעט על 30,000. כאילו מתקרבים ל-30,000, אנחנו עדיין לא שם. ויש הרבה חדרים שכפי שראיתם עכשיו, נתנו לי ישר איזה 200 קאפס. זה הזוי. עכשיו, אם אני אבנה עוד חדר חשמל מתחת, אני אצליח לבנות אותו כאילו בלי השדרוג, רק אם אני אבנה. נגיד משהו כזה. תאמין, זה מעולה. אני לא יודע מבחינת הסטורג' למה הפס הוא לא כזה יורד למטה. זה סוג של תקוע, אני לא יודע אם זה יכול לרדת עוד יותר. כאילו, עם הפס הזה למשל של המים, אני לא יודע אם הוא יצליח אי פעם להגיע נגיד לפה או משהו כזה, אני לא יודע. אבל כן, נראה לי שאני אפסיק עם הבזבוז של הכסף, אני אשאיר קצת כסף ככה סתם שיהיה לי בבנק. ומה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נשלח ישר, ננסה לשלוח אפילו איזה שתי קבוצות של אנשים למשימות, שבפרק הבא אנחנו נתעסק אך ורק במשימות, ישר נעשה כאילו שתי משימות בבת אחת כאילו. אז בואו נקפוץ לכאן ונראה מה יש לנו. יש לנו משימה שהיא דיילי קווסט, שהיא תיתן לי יחסית נשקים נחמדים, אני לא אשקר. אני יכול לשלוח קבוצה אחת למשימה הזאתי, ואז קבוצות אחרות, פשוט אנחנו נמשיך עם עם הקווסטים הרגילים. אז בואו נעשה את זה, נשלח, קודם כל אני אבחר פה בג'וב, נראה מי נמצא בקופי ברייק, זה הכי קל לעשות את זה. זה משהו שהייתי צריך לעשות נראה לי הרבה לפני, מאשר לחפש אותם סתם ברשימה. אז אנחנו שולחים את הקבוצה הזאתי, נשלח אותה ממקסימום של הכל, ונעשה סטארט קווסט. אני מקווה שהם יעמדו באתגר הזה. שולח אותם דווקא עם נשקים טובים והכל, אז מאמין שיהיה בסדר. עכשיו, מכאן אנחנו ישר נלך לבחור משימה נוספת. משימה הזאתי אנחנו לא ניגע בה. המשימות שאנחנו נעשה בסוף. משימה של פולה גם נעשה בסוף. עכשיו, אני רואה שפחות או יותר יש לנו את שתי המשימות האלה שהן בשלבים המתקדמים יותר. פה אנחנו 3 מתוך 4, כאן אנחנו 4 מתוך 7. אז אנחנו נתעסק בשתי המשימות האלה עד שלא נסיים אותן. כשנפנה קצת את הרשימה פה של המשימות, אחר כך אנחנו נקפוץ כבר למשימות החדשות, כמו שני המשימות האלה. ואז לקראת הסוף של הסדרה אנחנו כבר נעשה את המשימות הגדולות יותר של ה-15. אז בואו נעשה את המשימה הזאת, כי אנחנו הכי הולכים לסיים אותו בזמן הקרוב. והמשימה הזאת קוראים לה Almost Human, כמעט בן אדם. ואנחנו צריכים למצוא איזשהו סוכן של ריילרוד. טוב, בואו נבחר אנשים. ואני מקווה שיהיה לי את מי לשלוח. אני חושב שכן יהיה לי.
שלחתי את האנשים, שלחתי את נייתן בוד למשימה הזאת שירביץ להם קצת עם המקל הזה שלו, ושתי אנשים שלחתי אותם עם עם הנשק הזה של הפלזמה רייפל. בוא נעשה סטארט קווסט. אני רוצה לנסות לשלוח אפילו עוד קבוצה של אנשים למשימה. אני חושב שזה ייתן לי. אם אני שולח וואלה, תאמת כן. אם אני שולח את הקבוצה הזאתי, רוברט דווידסון, האטר ווילסון ולורן היקס, הקטע שאני שולח אותם עם 15 חיים בסך הכל ובלי שום נגד קרינה. אבל אני אגיד לכם מה, המשימה הזאתי היא דורשת אך ורק לבל 8 ונשק שהוא 3 פלוס, ואני שולח את רוברט דווידסון עם הניוק שלו, אז אני מאמין שהוא יצליח לקסח את כולם. אז בואו נעשה סטארט קווסט ונשלח גם אותם. אני לא מאמין שאני כבר שולח 3 קבוצות של אנשים למשימה, וזה אומר שבפרק הבא אנחנו חברים נעשה 3 משימות אחד אחרי השני, שזה הולך להיות מטורף. בעצם הפרק של פרק הבא הוא הולך להיות אך ורק משימות. פרק של היום היה אך ורק בנייה, פרק הבא זה יהיה זה. אני מקווה שעד אז אני אצליח קצת לאסוף עוד קצת כסף, למרות שזה לא כרגע הכי משנה לי. אבל מה שאני שמח שאנחנו כבר לקראת מתקרבים כאילו לקראת הלמטה פה. בסוף כל הוולט הזה יהיה משודרג לגמרי. לא מאמין שיש לי כבר 161 אנשים שעובדים בתוך הוולט, ויש לי עוד 2 שמחכים. מעניין עד כמה אני יכול להגיע פה במקסימום. אני יודע שלפני יחסית הרבה מאוד זמן מישהו רשם לי באחד התגובות של הסרטונים ממש ממש הקודמים, ומישהו אמר לי שהוא הגיע ל-300 או 300 ומשהו אנשים בתוך הוולט. אבל מה שמסקרן אותי חברים, ותגידו לי אם אתם הגעתם לזה, אם אני יכול להגיע למשל ל-500 אנשים בוולט, זה משהו שמסקרן אותי. אני יודע ש-300 זה אפשרי, 400 אולי, 500 אני לא יודע. אם מישהו מכם חברים שמשחקים במשחק הזה, אם מישהו מכם הגעתם ל-500 אנשים, תגידו לי. ואם אתם יכולים אפילו אולי תצלמו לי את הסקרין שלכם של המשחק, תצלמו כאילו את המסך שלכם של המשחק ותראו לי שאתם עומדים על 500, במידה ואתם עומדים על 500. עכשיו לפני שאני אסיים את הפרק אני חייב לראות אותם מתים עכשיו, אני לא רוצה לסגור את הזה בזמן שהם פה. אז נראה מה קורה. אני רואה שכבר אחד מהם מת בחדר הזה, שזה כבר סוג של שיפור. מעניין איפה הם ימותו. וואו, החיים שלו הולכים ממש מהר. ממש כבר כמעט מתו לי. כאילו שתי החבר'ס האלה. הנה אחד מת כאן. האם גם השני ימות כאן? האם זה יקרה? נראה לי שהוא גם מת. הוא פשוט נתקע כאן בדלת. ראיתי אותו עומד. אבל הוא כאילו מסתבר שהוא מת. אוקיי, בכל מקרה חברים, אז אנחנו נסיים פה ליום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.